בוא נראה. כדור הולך לעברו של מוגרבי. והנה 2-0! וגדיר עושה את זה שוב! המהלך של סכנין פשוט מפרק את ההגנה של ביתר ירושלים. מוגרבי מבשל, וגדיר כובש את השני שלו, 2-0. כן, ודיברנו על היתרון של שחקני סכנין. הנה מה שמוגרבי עשה בזכות המהירות שלו. אתה זוכר את הסיבוב בגול הראשון של גדיר? תראה איזה סיבוב עושה כאן מוגרבי. כשהוא לוקח את הכדור, מסתובב מצוין, קודם כל מקבל כאן את הכדור לעומק. אנחנו רואים את ארסו ומטוביץ' לא מסתדרים עם המהירות. הנה הסיבוב שלו לשמאל, והגבה נהדרת עם המון טאץ'. תראה מה קורה, ארסו סוגר לו, הוא בטוח שהוא מסתובב ימינה, אבל מוגרבי מסתובב שמאלה ומכין בישול ענק לגדיר. 2-0. הנה הוא מרים את הראש, רואה את גדיר, נותן לו צ'יפ עם רגש מעל הראש של חיימוביץ'.